הערב בחדשות 20. הסלמה בדרום, צהל נערך לקראת עימות משמעותי עם חמאס. העצה הראשונה שלי תמיד לכולם, מעולם לא להיבהל. מפכ"ל המשטרה בריאיון מיוחד, קציני המשטרה לא מדליפים מהחקירות. אני יודע למה לא יוצא שום דבר, לתקשורת. אני לא צריך לבדוק את הקצינים כשאני יודע מי מוציא החוצה. יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת דודי אמסלם, יגיב כאן על הריאיון. בכיר לשעבר בשירות בתי הסוהר חושף, האסירים הביטחוניים הם שמנהלים את בתי הכלא. הרבה מאוד מהפעילויות של שב"ס, מהפעילויות היו בעצם מתואמות עם האחרים. זה אופן מאוד מדוקדק. ברד קל, טיל מדויק מונחה מתוצרת רפאל, נקלט בחיל האוויר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. מפוני עמונה חונכים את ביתה מחדש ביישוב עמיחי. וגם, אביב הגיע, פסח בא, איזה שבוע מחכה לנו לקראת הסדר, מיד התחזית. שלום, ערב טוב לכם. סוף סוף זה קורה, מהדורה ראשונה של חדשות ערוץ 20 יוצאת לדרך, ואנחנו מבטיחים לכם לעבוד קשה בכל יום כדי שתבחרו לצפות בנו. ערב טוב לפרשננו באולפן. רגע דנה, מהדורה ראשונה, תרשי לברך. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. נגיד שלום לכתבנו בשטח, כתבנו הצבאי נועם אמיר בגבול רצועת עזה, כתבתנו טל מאיר ביישוב החדש שמפונה עמונה עמיחי. תחילה לפני שנהיה עם כולכם, תיעוד מצמרר מבאר שבע, ילדה בת 10 קפצה ממרפסת ביתה הבוער, כך זה נראה. תקפצי, תקפצי, יושב שבוע אחד, תקפצי. תקפצי! יפי, נכון לכפיים. מה את עושה? יפה, קל לכם, חכמה ילדה. תקפצי! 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 תשימו לסדיס, סליחה, מה? יפי! הילדה נחבלה קלות, אולם מהשריפה יש ארבעה פצועים, בהם ילדה בת 3 שנפצעה פצעים אנושים. אנחנו נמשיך ונעדכן בעניין הזה בהמשך. נעבור להסלמה בדרום, בצהל מתגברים כוחות ונערכים לאיום של חמאס לצעדת המונים לעבר הגבול עם ישראל. נועם אמיר, כתבנו הצבאי, כיצד נערכים בצהל, במיוחד לאור מה שראינו אמש על הגדר? כן, ערב טוב דנה, אכן ערכות מוגברת של צה"ל, של בכלל מערכת הביטחון, גם המשטרה וגם מג"ב השתלבו בפעולות ההגנה כבר בימים הקרובים לקראת יום שישי, שם מתמקד כל השיא. הערב אנחנו מפרסמים לראשונה שבצה"ל הוחלט להציב עשרות צלפים על גדר הגבול במטרה להדוף את מאות הפורעים, אולי גם אלפים, תלוי כמה חמאס יצליח לגייס לצורך צעדת השיבה. בנוסף לכך, בצה"ל מסתכלים היום לעבר הרצועה ורואים את החמאס מתנהל כמו צבא לכל דבר ועניין, שפותח היום בתרגיל צבאי של ממש, שכולל כלים צבאיים, ירי באוויר ואפילו שיגורי רקטות לעבר הים. גורם צבאי שאנחנו מדברים איתו היום אומר לנו, ככל שחמאס ישלח יותר פעילים לגדר, ככל שהאירועים בגדר יחריפו, כך תחריף גם התגובה שלנו. חיל האוויר תוקף הלילה בתגובה לאירועים אתמול על הגדר, שם משלימים את התחקיר שממנו כבר עולה תמונה מדהיגה, לפיה ככל הנראה הכוחות לא הוקפצו בזמן. על התחקיר, על האירועים ועל מה שמצפה השבוע בכתבה שהכנו. כך בין מפריע בלי תגובה של כוחותינו, חדרו ארבעה מחבלים את גדר הגבול ברצועה, בדרך לאירוע שיחל בחדירת הגדר, יימשך בהצתה של כלי הנדסי והסתיים בתקיפה של חיל האוויר בעזה. אל ג'זירה היו שם כדי לתעד את האירוע המתוכנן, פרובוקציה של חמאס ששלח ארבעה מפעיליו לבחון את ערנות הגזרה, לאתגר את הכוחות ולגרור את צה"ל לתגובה חריפה. העצה הראשונה שלי תמיד לכולם, מעולם לא להיבהל. כל דבר, בכל דבר חייבים לטפל בקור רוח ובנחישות. אנחנו ערוכים לכל תרחיש, אנחנו
מעלים את המוכנות ונתמודד עם כל האירוע שיהיה. בצהל פתחו בתחקור האירוע החמור, ובין היתר בודקים מדוע לא בוצע ירי הרחקה לעבר הארבעה שחדרו. בין היתר יבדקו את תפקוד התצפיתניות בגזרה, את זמן הגעת הכוחות, והאם נכון יהיה להבטח את הכלים על הגבול. בלילה המריאו כלי טייס של חיל האוויר והגיבו בתקיפה של עמדת חמאס. הבוקר כבר פוזרו קרוזים ברצועה, הקוראים לתושבים לשמור מרחק של לפחות 300 מטר מהגבול. בפיקוד הדרום מבינים שהאירוע אתמול הוא הפרומו לחודש הקרוב, לצעדת השיבה ולמאה אלף פלסטינים שחמאס מנסה לגרור אותם לעימות עם צהל בגדר. ונועם, לא רק החזית הדרומית מדיגה את צהל, היום שר הביטחון ליברמן עם אמירה מדיגה על מוכנות העורף למלחמה בצפון. אכן דנה, שר הביטחון ליברמן חוזר על הדבר הזה כבר לדעתי בפעם הרביעית ומדגיש ומבהיר למען כל הסר ספק כלשהו, גם גזרת הצפון וגם גזרת הדרום לא מוכנים לאימות הבא מבחינת הגנת העורף. המספרים הם מספרים בעייתיים מאוד, עשרות אחוזים מהבתים לא ממוגנים מספיק, ואנחנו דיברנו רבות על תרחישי האימה בצפון, למרות שהתרחישים בדרום הם פחותים יותר, עדיין יש בעיה של מוגנות. צריך לומר, זה אומנם אחריותו של שר ביטחון ופיקוד העורף, אבל מבחינה חוקית, מי שאחראי לתיעדוף האירוע הזה ולתקצוב שלו זה משרד האוצר, וליברמן משגר לכחלון כבר לא פעם ראשונה מסרים, טפל באירוע הזה וטפל בו בדחיפות. אני מעריך שניפגש באירוע הבא גם בדוח המבקר המדינה. כן, נועם, והנה דברים שאמר בנושא שר הביטחון ליברמן. אנחנו אומרים שני דברים, לא תהיה נוכחות איראנית צבאית בסוריה ולא תהיה איראן גרעינית. אם אני מדבר על מוכנות העורף, אז אין ספק, המצב הטוב ביותר הוא בעוטף עזה בדרום, והמצב הלא טוב ביותר הוא בצפון. כן, פרשננו שמעון ריקלין, אתה מביא לנו בפרסום ראשון הערב, כי ראש זירת סוריה באגף המודיעין, לא הותקנה לאישור פרסום הספר של ראש הממשלה לשעבר אולמרט. כן, דנה, אני רוצה להזכיר לך, בשבוע שעבר שרה ארץ על התזמון של הוצאת הספר, יחד עם היתר של הצנזורה, לפרסם דבר תקיפה נדיר, רק 10-11 שנים, אחרי התקיפה המרשימה והחשובה שהייתה בסוריה. אנשים לא ידעו, כן, לא, כן קשור, לא קשור. היום אנחנו מביאים, דנה, שראש גזרת סוריה, ראש זירת סוריה, באמן, לא הותקן בכלל שהולכים לפרסם את זה, לא את הספר, לא את הפרטים, הוא לא ידע שום דבר. אנחנו פנינו בעניין לדובר צהל ושאלנו אותו, תגובתכם. התגובה הייתה, תפנו בעניין לדוברות של אולמרט. אני חושב שהצופים יכולים להסיק מזה מה זה אומר לגבי הוויכוח שהיה בשבוע שעבר. בהחלט. בהמשך המהדורה נביא כאן רעיון מיוחד עם המפכ"ל רב ניצב רוני אלשיך, שידבר כאן בהרחבה על חקירות ראש הממשלה נתניהו, ההדלפות שלא נפסקות מחדרי החקירה ועל האינפלציה בעדי מדינה. הנה. כמה עדי מדינה אתה צריך כדי להוכיח שמפניות, סיגריות? אין כמו עד מדינה כדי לייצר הרתעה וכדי להביא תוצאה במקומות שבהם נחקרים לא נוהגים להודות. ולכן הם צריכים אינטרס להודות. כלומר, ככל שמדובר במישהו שהוא בפרונט שלך, לאו דווקא ראש ממשלה, בחקירות שחיתות, הרבה פעמים מישהו עושה עבורך את העבירות ואתה הנהנה העיקרי, אז יש מקום לגייס את אותו אדם כעד מדינה. וזה לא בעייתי שהוא יוצא בלא כלום? קודם כל, אני לא מכיר אף אחד שיצא בלא כלום נגד כל אחד, ובשנים האחרונות יותר ויותר עדי המדינה יש להם סנקציות, חלק מעדי המדינה הולכים לכלא. אם האיש הזה מגויס כעד מדינה, אני לא אתייחס, קודם כל, אני לא מכיר, אגיד באופן כללי, לא מכיר בינתיים אף מדינה שאין מולו סנקציה. הרעיון המלא בהמשך, הראל סגל המפכ"ל טוען שאין עדי מדינה בלי סנקציות, כלומר, ייתכן שלא את הכל אנחנו יודעים על הסכמי עד המדינה. אנחנו לא יודעים את הכל על הסכמי עד המדינה, אבל בברור אנחנו נדע אם יש סנקציות או אין סנקציות. דבר אחד ברור, האינפלציה בעדי המדינה בתיקי נתניהו מלמד דבר אחד, תיק נסיבתי, כמעט נטול ראיות, וכולנו נצטרך לחכות גם לגבי הנסיבות של חתימת הסכם המדינה עם ניר חפץ, יהיה מעניין מאוד מה ניר חפץ הביא. הרעיון המלא בהמשך, כאמור, עכשיו אנחנו רוצים לחזור לאירוע השריפה בבאר שבע. על קו הטלפון נמצא איתנו זקי אלר, דובר מד"א, שלום לך. שלום דנה. בוא תן לנו עדכון על מצב הפצועים. כן, נכון לעכשיו, כל הנפגעים בשריפה פונו כבר לבית החולים סורוקה,
שאנחנו מדברים על ארבעה נפגעים באירוע הקשה הזה. ילדה כבת שלוש שפונתה במצב קשה מאוד תוך כדי פעולות החייאה. ילד כבן ארבע שפונה גם הוא במצב קשה כשהוא מורדם ומונשם. ילדה כבת עשר במצב בינוני. ואישה כבת שלושים במצב קל עד בינוני. כל אותם ארבעת הנפגעים שאפו עשן. הילדה כבת עשר קפצה ברגעים הראשונים מהקומה השמינית לקומה השישית, שם השכנים פרסו סמיכה, הילדה קפצה לתוך הסמיכה ונכבלה קל בפנים, בנוסף לכך שהיא שאפה עשן. נכון לעכשיו כל ארבעת הנפגעים נמצאים כבר בדרכם לבית החולים סורוקה בבאר שבע, ובשטח אין נפגעים נוספים. תודה רבה לך, דובר מד"א זקי אלר, אכן אירוע קשה בבאר שבע, אנחנו נמשיך ונעדכן בהמשך. נעבור אליך, כתבנו המדיני אלירן טל, כמו בכל שנה לקראת הפסח, המטה ללוחמה בטרור מעדכן על רשימת היעדים המסוכנים לנו הישראלים. כן, רשימה ארוכה, סך הכל היא מוכרת, סיני, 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 קודם כל לא להגיע בחופשת פסח לסיני, ההתראות שם קונקרטיות מאוד, לא מעט מפעילי דעש שברחו מסוריה ועיראק, מתקפצים באזור הזה, ולמרות שיש הרבה ישראלים שמתפתים להגיע לבתי המלון והחושות שם, כדאי להימנע מהגעה לשם. זו התראה חמורה מאוד, גם טורקיה, ירדן, מצרים, מדינות נוספות, אבל הדגש הפעם של המטה ללוחמה בטרור נוגע לפעילות דאש בעיקר באירופה, והם מזהים שם מאפיינים של פיגועי בודדים, מחבלים בודדים, בגלל הכישלון של דאש, גם בסוריה וגם בעיראק. כרגע המטרה של הארגון הזה כדי לשרוד היא לבצע פיגועי יחיד גם באירופה, כמו שראינו בצרפת, וכנראה צפויים פיגועים נוספים בעתיד. מחופשות הפסח אל האירועים הפוליטיים כאן, היום ראש עיריית ירושלים ניר ברקת מודיע כי הוא לא ימשיך לקדנציה שלישית בבירה, והכריז על התמודדותו לרשימה של תנועת הליכוד בבחירות הקרובות. הנה. החלטתי שלא אתמודד לקדנציה שלישית לראשות העיר. בסיום הקדנציה אעזוב את העירייה, אבל לעולם לא אעזוב את ירושלים. כעת החלטתי לשרת את המדינה ברמה הלאומית ולחזק את תנועת הליכוד, שבדרכה אני מאמין בכל ליבי ובכוונתי לבקש את תמיכת חבריה בבחירות הקרובות. אלירן, נראה שהלשכה בירושלים של ראש העירייה קורצת לרבים. כן, קודם כל צריכים להגיד על ברקת, הוא עובד כבר שנתיים, שלוש, חזק מאוד כדי לכבוש את הליכוד, הולך לחוגי בית, לכנסים, עשה מפקד גדול של יותר מ-10,000 איש שהוא צירף לליכוד, והוא חיזק מאוד את הליכוד בירושלים. עכשיו הוא רוצה ללכת לזירה הארצית, כמובן שיש שם לא מעט שרים שלא כל כך רוצים את חברותו בצמרת הצפופה של הליכוד. נראה איך זה יסתדר ויתכנס שם. יש רשימה ארוכה של מועמדים לתפקיד הנחשק הזה, ראש עיריית ירושלים, משה ליאון כבר הכריז על מועמדות, אולי הפעם הוא גם יצליח לנצח בקרב הזה, וגם חברי כנסת מהליכוד שלוטשים עיניים לתפקיד, בין היתר השר זאב אלקין, למרות שאינו מתגורר בירושלים כרגע, וגם יו"ר הקואליציה דודי אמסלם, שבינתיים הוא על הגדר, בודק את האופציות, מה שנקרא, הוא יהיה כאן בהמשך, תוכלי לשאול אותו. אנחנו נשאל אותו. ולעוד נושא, ועדת המשנה של המועצה להשכלה גבוהה אישרה נוסח קוד אתי באקדמיה שחיבר פרופסור אסא כשר. הנוסח כולל גם את הסעיף מעורר המחלוקת, בו נאמר כי חל איסור על מרצה לנצל לרעה את ההוראה להטפה שיטתית לעמדה פוליטית. הנה דברים שאמר שר החינוך נפתלי בנט. אני חושב שיש איזה עניין פבלובי שכולם מיד קופצים מבלי לבדוק את הפרטים. הנציגים שלהם עצמם, באותה ועדת מדיניות, נציגי האוניברסיטאות, תמכו. אז אני חושב שיש אולי, לא יודע, שיקולים כאלה ואחרים. אני מציע לכל אחד לראות את המסמך שאושר, זה מסמך שמונע סתימת פיות, לא חלילה הפוך. ריקלין, שוב אנחנו שומעים טענות לצנזורה ומשטרת מחשבות. תשמעי, לפני 9 חודשים הארץ סערה בעקבות הדוח של אסא כשר על הקוד האתי. עכשיו בנט מצליח להעביר את זה במל"ג, ולא סתם שהוא מעביר את זה במל"ג, הוא רוצה שבאוניברסיטאות יהיה לזה שיניים. כלומר, יש להם שנה, אתם לא רוצים את הקוד האתי הזה? אם תכניסו את הנקודות, ובקצרה זה נקודות שהן נגד אפליה, נגד פרופגנדה פוליטית, ונגד קריאה לחרם על ישראל, בכל מיני ארגוני BDS, אנחנו נקבל את זה בתנאי שזה גם ייכנס לתקנון המשמעת. עכשיו תראי מה זה דנה.
אוניברסיטאות ישראליות, למה צריכה להיות בעיה שאוניברסיטאות ישראליות התנגדו לחרם או לאפליה או להטייה פוליטית כזה בוטה? מה הבעיה? לא אוסרים על מרצים להגיד את דעתם כל עוד שהיא לא עטפה או קריאה להצביע למפלגות כאלה ואחרות. למה הכל הרעש? למה ההתנגדות הזאת? לא מובן. לראשונה מאז הריסת היישוב עמונה ולאחר תקופה קשה בה נותרו בלי בית, נכנסו היום חלק מהתושבים לביתם החדש ביישוב עמיחי. כתבתנו טל מאיר ליוותה אותם ביום המרגש. כן, דנה, בהחלט יום מרגש כאן לתושבי עמונה. לאחר שנה וחודשיים של מגורים זמניים ביישוב אופרה, היום תושבי עמונה מגיעים ליישוב החדש עמיחי, כאן במועצה האזורית מטה בנימין, וכמו שאת רואה מאחוריי, היישוב ממש בחיתוליו, עדיין אין כאן תאורת רחוב, אין כבישים, אין מדרכות, אבל בהחלט יש הרבה אופטימיות ושמחה. היום חיברו אותם לרשת החשמל, ולכן הלילה הם ישנו כאן לראשונה. וחשוב לציין, דנה, היישוב עמיחי זה היישוב הראשון שמוקם כאן מטעם הממשלה, מזה 25 שנה כאן ביהודה ושומרון. מבחינת התושבים מדובר באמירה מאוד מאוד חשובה כנגד כל אותם עתירות של ארגוני השמאל, בהם העתירה כנגד שכונת נתיב האבות. התושבים אומרים, אנחנו כאן כדי להישאר, נקים יישובים חדשים, וביותר מזה הם מתכוונים להכיל את הריבונות הישראלית על יהודה ושומרון. על זאת ועוד בכתבה שהכנו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. יהוידע נזרי ומשפחתו חיכו לרגע הזה במשך שנה וחודשיים. מאז נהרס ביתם בעמונה, היום התחלה חדשה ביישוב עמיחי. מאוד מאוד מתרגש, זה מדהים. כאילו, לא ישנים בלילה. זה תיקון כזה. בלילות האחרונים אני מרגישה כמו אחרי לידה, שיש תינוק חדש שהוא נמצא בחדר של התינוקות, ואני מחכה לפגוש אותו, אז ככה אני מרגישה מול הבית הזה. אני רק רוצה להיות פה. עד עכשיו הם גרו במגורים זמניים במדרשת אופרה, בחדרי אכסניה ללא מטבח. היום הם נפרדים מהמחולות שליוו אותם בשנה האחרונה, עוברים לקרווילה, עוד בית זמני עד שיבנה בית הקבע שלהם. הקושי הכי גדול זה להיות בלי בית. זה להיות בלי מקום, שאין לך קרקע, כאילו, אין לך לאן לחזור כזה. אתה הולך לעבודה ואתה לא בא לך לחזור. הם מתרגשים להיכנס לבית החדש, אבל מתקשים לשכוח את המראות האלו של פינוי עמונה והריסת הבתים. אז עמונה, לא רצינו שהיא טיפול, והלוואי שהיא לא הייתה נופלת. אחרי שזה כבר קרה, אנחנו מסתכלים לשמיים למעלה, לקדוש ברוך הוא, ושואלים מה הלאה. ברוך השם. השם נתן לנו את המתנה היפה הזאת, יישוב חדש, התאמצנו עליו, הדם של אנשי עמונה פה בכל אבן ואבן. אביחי בוארון, שהיה ממנהיגי המאבק בעמונה, הוא שכנם של משפחת נזרי. גם הוא עבר לכאן היום עם משפחתו, הבית עדיין לא מושלם. הנה טל, זה הבית. וואה, איזה יופי. רגע, איך עולים? אנחנו עובדים על זה עדיין. מפה המדרגה בינתיים, אבל... אתם בעלייה עכשיו. אנחנו בעלייה, בדיוק. אנחנו כל הזמן בעלייה. המתנגדים אליכם יגידו שהנה הם הרוויחו, בסופו של דבר אמנם עמונה נחרבה, אבל הם הקימו יישוב חדש, הם קיבלו פיצויים. דבר ראשון, שאלת הפיצויים זה שאלה משנית לחלוטין. אף פעם לא רצינו פיצויים, לא חשבנו שנרצה, לא, זה לא עניין אותנו בכלל. גם כשהציעו לנו במאבק על עמונה הרבה מאוד פיתויים ופיצויים, אמרנו, לא מעניין, אנחנו מקדשים ערך, והערך הוא שלא עושים יישוב ישראלי. 25 משפחות מעמונה נכנסו היום לבתיהם ביישוב עמיחי. רק היום חיברו את החשמל, אין כבישים, אין מדרכות, יש טרקטורים והרבה אבק. זכות מאוד מאוד גדולה להתחיל פה את ההתחלה החדשה הזאת. מקווים שזה יהיה מרפא גם בצורה אישית לכל אחד, זוגית, משפחתית, יישובית ובכלל לעם ישראל. היישוב עמיחי הוא למעשה היישוב הראשון שהוקם בהחלטת ממשלה ביהודה ושומרון מזה 25 שנים. במועצת ישע מצפים שיגורו בו כ-1,100 משפחות תוך כעשור. 102 יחידות אושרו לבנייה מיידית. פתאום המדינה אומרת, חבר'ה, אנחנו ביהודה ושומרון, לעולם היא אומרת, אנחנו ביהודה ושומרון כדי להישאר פה. זה לא שבטעות יש פה קלף מיקוח בדרך למסע ומתן, שתי מדינות, קווי 67. לא, אנחנו בונים פה יישוב, והיישוב הזה הוא לנצח פה. אז מה נשתנה, אומרים תושבי עמונה? יישוב חדש, התחלה חדשה, ואת שאר הקושיות הם ישאלו כאן, בליל הסדר בעמיחי.
המחבל שדקר את ניב נחמיה בפיגוע בשופרסל ביבנה ופצע אותו באורח קשה, הודה במעשים ובעובדות שמתוארות בכתב האישום שהוגש נגדו. ההרשעה הזאת מגיעה אחרי מסע איסורים של 8 חודשים עבור נחמיה, שעדיין עובר טיפולים רפואיים. כתבנו לענייני משטרה ומשפט, לירן לוי, אתה עם הפרטים. כן, צריך לומר, סוף סוף מודה בכתב האישום ובעובדות כתב האישום. עד עכשיו, במשך 8 חודשים, הוא ממש ניסה להטל במערכת המשפט ולמשוך את המשפט שלו, וכל פעם בתואנה אחרת לדחות. היום, כאמור, הוא מבין שהוא כבר הגיע למבוי סתום, וכאמור, מודה בעובדות כתב האישום. פרקליטתו, עורכת הדין סוזן בסול, אומרת שהוא מבקש עונש של בין 10-13 שנות מאסר. הוא כנראה לא ממש מבין את המצב החוקי שלו. היא אומרת שהוא יקבל לפחות 20 שנה. פרקליטו של ניב נחמיה, יוסי עזרא, אמר שהוא והפרקליטות מבקשים לבקש 25 שנות מאסר. ובואי נשמע דברים שאומר לנו היום ניב נחמיה מוקדם יותר, תגובה ראשונה שלו להודעה של המחבל בכתב האישום. הנה. אחרי 8 חודשים, אחרי שהוא ניסה לגמור לי את החיים, סוף סוף הוא עכשיו בניסיון לרצח. בעוד 1.5 חודש נתן גזר הדין, ואני מקווה שבית המשפט יגזור עליו את העונש המרבי של 25 שנה. ימחקו לו סוף סוף את החיוך מהפרצוף. נשאר באותו נושא, הוגש כתב אישום נגד רוצחיו של הרב ראובן שמרלינג, זכרו לברכה. כן, הרצח שכזכור בוצע בערב סוכות בשנה שעברה. המחבלים רצחו את מי שהיה מעסיקם, ראובן שמרלינג, זכרו לברכה, במחסן פחמים בכפר קסם. צריך לומר שהיה כאן הסדר טיעון שהיה מקובל על משפחתו של שמרלינג, לפי מה שאומרים לפחות בפרקליטות. ההסדר הטיעון, שכתב אישום שתוקן לפי הסדר הטיעון, מדבר על שתי עובדות שנוגעות לדברים שהם עשו לאחר הרצח עצמו. כאמור, היום הם הורשעו, גזר דינם צפוי בקרוב. תודה רבה לירן. תודה. אחרי שבגץ הקפיא את גירוש המסתננים, יצאו ארגוני השמאל המתנגדים לגירוש שוב לרחובות להפגין נגד גירוש המסתננים, שם הם פגשו את תושבי דרום תל אביב הנאבקים על איכות חייהם. כתבתו של לירן לוי. ארגוני השמאל חזרו אמש לרחובות והפגינו נגד גירוש המסתננים. למרות ששופטי בגץ קבעו כי אין סכנה להרחיק מסתננים ממדינת ישראל למדינה שלישית, המסתננים ותומכיהם ממשיכים לטעון אחרת. אם רוצה להחזיר את ממשלת ישראל, יוכל להחזיר את למדינה שלי, אבל זה שלוחת למותי. אני יכול לרצוח אותי שם ויעצור אותי. בגלל בשביל זה אני באתי לקפל מעמד פליט ולהפגין. שר חינוך נפתלי בנט התייחס הבוקר לסוגיה והבהיר את עמדתו. מי שפליט, שברח ממקום סכנה, יקלט במדינה. מי שמסתנן לצרכי עבודה למדינת ישראל, יוחזר, זה הכל, ולא למקום סכנה, וכל בן אדם נבדק, זה אנחנו לא נהיה לשכת העבודה של העולם. בתוך כך נמשכת מציאות החיים הקשה של תושבי דרום תל אביב. איה בלייב, סטודנטית בת 24 שמתגוררת בשכונת פלורנטין בעיר, החליטה אמש לשבור שתיקה ולתאר בפוסט שהעלתה לפייסבוק את מציאות חייה בשכונה שהפכו לסיוט. החלטתי שאני כבר לא יכולה לשתוק או להיות סובלנית או נחמדה לגבי הנושא הזה, כתבה איה. אני בן אדם שמרגיש לא בטוח במקום המגורים שלו כאשר אני יוצאת מהדלת, מתארת איה בלייב. אני לא יודעת מי זה היה, אריטראי, סודני או מי הבחור הזה שהתחיל לזרוק לעברי כל מיני מילים שלא אחזור אליהן כאן. אני לא התייחסתי והמשכתי בדרכי. פתאום אני קולטת שהוא צועד לעברי ואומר לי זונה ויורק עליי. כשאני עובדת בתחנה המרכזית, כשאני עושה סיורים, אני רואה את המבטים של המסתננים, אני רואה את הרצון שלהם לפגוע, אני רואה את השנאה בעיניים שלהם, וכל פעם, כל פעם מחדש, אני מבינה שאנחנו נמצאים במצב שאם אנחנו לא נפתור אותו ברגע זה, אנחנו נהיה בנקודת אל-חזור, וברגע שנהיה בנקודה הזאת, הלכה לנו המדינה. כרגע השכונות הלכו. חייהם של תושבי דרום תל אביב פחות מעניינים כנראה את ארגוני השמאל והמפגינים שהגיעו אמש. הם בעד המסתננים ותושבי דרום תל אביב נאלצים להמשיך ולחיות במציאות חיים יומיומית בלתי נסבלת. כן, הראל, זה נראה כאילו הגירוש בעצם לא יוצא לפועל. לא, אנחנו מאוד מאוד חוששים ממה שיחליט בגץ, ואנחנו שוב חוזרים לנקודת ההתחלה, האם הממשלה הזאת רוצה למשול, האם הממשלה הזאת יודעת למשול, האם הממשלה הזאת יודעת לחוקק חוקים ולקיים אותם. הגירוש של המסתננים הוא סימן שאלה גדול מאוד על הממשלה. אם היא לא תעמוד בו, זה מעיד עליה, לא שמעון? כן, מצד שני, אבל הראל, תשים לב מה קרה פה. הממשלה חוקקה חוק, היא החליטה, בגץ אישר את מה שהממשלה עשתה, ואז הגישו, זה שוב אותה קומבינציה, יד מוסרת יד, הגישו עתירה נגד הגירוש הזה, ואז בגץ קיבל את זה ועוצר את הכל.
מה אתה רוצה מהממשלה? שוב, הממשלה צריכה לעמוד על שאלה. מסכים איתך, אבל שוב בגלל... וגם להפעיל, וגם להפעיל את הפרקליטות ואת מי שאמור להגן על עמדת הממשלה באופן רציני. מן הסתם נמשיך ונעסוק בנושא הזה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, ומיד אחריה, מפכ"ל המשטרה בריאיון מיוחד. קציני המשטרה לא מדליפים מהחקירות. יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת דודי אמסלם, יגיב כאן על הריאיון. בכיר לשעבר בשירות בתי הסוהר חושף, האסירים הביטחוניים הם שמנהלים את בתי הכלא. הרבה מאוד מהפעילויות של שב"ס, מהפעילויות היו בעצם מתואמות עם האסירים. באופן מאוד מדוקדק, מהפעילויות הכי פשוטות של תפעול כלא, ובאמת גם בתנאי הענישה תמיד היו עם תיאום. פרסומות כבר חוזרים. חזרנו איתי כאן באולפן, יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת דודי אמסלם, ערב טוב לך. ערב טוב דנה, ערב טוב הראל. גם הראל כאן, מיד נהיה עם שניכם, אבל קודם אל הרעיון המיוחד שערכתי עם המפכ"ל, רב ניצב רוני אלשך, שטוען שאין עדי מדינה שיוצאים ללא סנקציה, טוען שהמשטרה לא מדליפה ושהוא יהיה עצוב אם יוגש כתב אישום נגד ראש הממשלה. הנה הרעיון. שלום למפכ"ל, רוני אלשך. שלום וברכה. התחלת את תפקידך במה שנקרא בהתנגשות חזיתית עם התקשורת. התקשורת הגדירה אותך כישלון. ומאז ראינו שינוי של 180 מעלות. אתה מקבל חיבוק, הופעת על השער של ידיעות אחרונות, קיבלת פרחים. ברשימת הפגישות שלך שהתפרסמה לא מזמן, נפגשת עם בן כספית, אילנה דיין, רביב דרוקר ועוד ועוד ועוד. איך הפכת מאיש צללים ליקיר התקשורת? נורא פשוט. הקמפיין שהיה נגדי נועד לנסות לכופף אותי בחזרה, לשנות את הכללים שקבעתי חדשים במשטרת ישראל, של הממשק בין קציני המשטרה ובין התקשורת. הם לא אהבו את זה. איזה כללים כללים חדשים? כללים היו מאוד פשוטים. אחד, קציני המשטרה לא יהיה להם קשר ישיר עם עיתונאים, הקשר עם עיתונאים יעבור דרך הדוברות. המשטרה לא מדליפה לעיתונאים. אני אומר חד משמעית שהמשטרה לא מדליפה לעיתונאים, ויותר בזה אני אומר, הקמפיין הזה שמנסים להציג אותו, כאילו המשטרה היא מקור ההדלפות, אין לו שום אחיזה במציאות. לאחרונה חקרתם את ראיית ראש הממשלה, ותוך כדי החקירה דלפו פרטים ממנה. אתם אמרתם שאיש מהחוקרים לא עזב את החדר, ובעצם הצבעתם לכיוונה של ראיית ראש הממשלה ועורכי דינה. אתה בדקת בפוליגרף את הקצינים? אולי מישהו מהם אחראי להדלפות האלה? ממש לא היה צורך, מהסיבה מאוד פשוטה, שמה שדלף לתקשורת, דלף לתקשורת לפני שהוא נאמר בחדר החקירה. אנחנו כבר התרגלנו לזה, אנחנו מבינים שזה קמפיין, שזה לא באמת תלונה של נחקר על הדלפה, ואנחנו מבינים שזה חלק מהיכולת לתקוף את משטרת ישראל. אתה טוען שמנהלים קמפיין, אבל זה נראה כאילו אתה מנהל קמפיין מנגד. באיזה צורה? אנחנו שותקים, ובצדק. בוא ניקח דוגמה. מזה כשבוע וחצי אין כלום בתקשורת. מדוע? האם אין נחקרים? מדוע? האם אין חקירות? זה נראה שאין כלום בתקשורת כי היה איום בחירות. רק רגע. כי היו עניינים ביטחוניים. זה נראה שאתם מאוד מתאמים את מה שאתם מוצאים. אז אפשר לנסות לחפש קונספירציות. אני יודע למה לא יוצא שום דבר לתקשורת. כי ברור לי לחלוטין שכרגע אין שום נחקר בחדרי החקירה שיש לו עניין להדליף מתוך חדרי החקירה, ולכן אין. כאשר נחשפים לנחקר הראשון, שיש לו אינטרס כזה או אחר להדליף, אני יכול למנות לך לאינטרסים, הם מאוד פשוטים, נהיה מבול של הדלפות לתקשורת. אתה מדבר על נחקר באופן עמום, אתה מתכוון לראש הממשלה נתניהו? זה לא רק נחקר אחד, יש הרבה נחקרים. והאינטרסים של נחקרים הם שונים ומשונים. נחקרים אסור להם לדבר האחד עם השני. השיטה הטובה ביותר זה לדבר דרך עורכי הדין והתקשורת. זאת אומרת, יוצא מנחקר אחד מה הוא אמר בחקירה, או מה חשוב לו שישמעו שהוא אמר בחקירה. יוצא מהנחקר השני מה חשוב לו, ובכך שני הנחקרים משוחחים ביניהם באמצעות התקשורת, מבלי לדבר האחד עם השני. זה מה שחלט את האינטרסים. זה מה שקורה, למה אתה לא חוקר אותם על שיבוש? מפני למה אתה גם לא בודק את אותם קצינים ששוהים בחקירות האלה? עוד פעם. אני לא צריך לבדוק את הקצינים כשאני יודע מי מוציא החוצה. אנחנו מקבלים ביקורת נוקבת מתא הכתבים המשטרתי, מדוע תמיד הם יודעים אחרונים.
טוב, זה כבר נשמע ממש מופרך, לא, אנחנו ממש רואים לא, כל יום חיים, את החקירות במהדורות. אתם חיים בעולם, אז אתם יכולים אבל אתה יודע לבדוק בוא, אותו. בוא נדבר על דברים שאתה אמרת, על הרעיון האחרון שלך בתוכנית עובדה עם אילנה דיין, שם אתה אמרת שגורמים רבי כוח, או אולי התכוונת לסביבת ראש הממשלה, הפעילה חוקרים פרטיים נגד החוקרים של ראש הממשלה. אתה עדיין עומד מאחורי האמירה הזאת? אילנה דיין שאלה אותי על משהו שאני אמרתי כמה וכמה חודשים קודם. כל מילה שהוצאתי מפי באותה תקופה, אני עומד מאחוריה. הוצאתי אותה בצורה מבוקרת, מתואמת עם יתר מערכת אכיפת החוק. אבל לא הבנתי. חוקרים פרטיים עקבו אחרי החוקרים? אני אמרתי שבסביבת החוקרים שחקרו את התיק, הייתה פעילות של חוקרים פרטיים, או של, לא חשוב, האנשים שריחרחו סביבם בצורה שהיא מאוד מכוערת. ולכן היה חשוב לי להוריד את הלחץ הזה מהחוקרים, מפני שלמרות שלחוקרים אני סומך עליהם, יש להם חוסן, אבל יש להם משפחות, יש להם ילדים, יש להם נשים, והשיטה הזאת איננה קבילה. מה שאתה מתאר זו סיציליה, זה מאפיה. למה לא לחקור את זה? קודם כל, לא אמרתי לא שאנחנו חוקרים את זה, ולא שאנחנו לא חוקרים את זה. אז כלומר, גם השר לביטחון הפנים, שפנה ליועץ המשפטי לממשלה בדרישה לחקור את זה, גם לא אתה לא נותן תשובות? בוודאי שלא, מפני שאני לא מדווח לשר לביטחון הפנים על חקירות מתנהלות. יש קצת בלבול בציבור. כלומר, שיכול מאוד להיות שחוקרים את זה. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אנחנו לא עונים על השאלות האלה, זה לא צריך להפתיע אותך. יש קצת בלבול בציבור, באמת. יש בלבול בציבור על המיקום של משטרה ומפכ"ל משטרה. נתפס לפעמים שמפכ"ל משטרה, יחסי מפכ"ל משטרה ושר לביטחון הפנים, זה כמו יחסי רמטכ"ל ושר ביטחון. ממש לא. השר לביטחון פנים לא מקבל ממני דיווחים על חקירות מתנהלות. אבל אתה לא יכול להוציא אמירה כזאת לתקשורת, כאילו אנחנו מדינה של מאפיה, ולהגיד אני לא חוקר את זה. קודם כל אני יכול, כאשר אני חושב שזה משרת את העניין ואת שלטון החוק, ועשינו את הדברים האלה בהתייעצות, זה לא מידע שרק היה במשטרה, אנחנו ידענו לשתף את המידע הזה. בהתייעצות עם היועץ המשפטי לממשלה? ופרקליט המדינה, והם ידעו על מה מדובר, והיציאה אל התקשורת הייתה לטובת מטרה מאוד ממוקדת, שעניינה הפסקת התהליך הזה. אולי כדי למסמס את אותה אמירה באמת מעוררת מחלוקת על אותם חוקרים פרטיים, פרצה לחיינו לפתע פתאום פרשת 1270, פרשת חפץ גרסטל. אני אזכיר לך, תוך כדי הדיון בוועדת הכנסת, יצאת החוצה, קיבלת איזשהו טלפון, ופתאום רעשה המדינה סביב הפרשה הזאת. מה זה אם לא ספין? מי שהיה יותר יסודי ובודק את לוחות הזמנים, היה יודע שהפרשה פרצה עוד באותי ישוב בתוך חדר הוועדה. אמנם נכנס לי פתק שמתי מוסר צו איסור הפרסום, והותקנתי, אבל אין לזה דבר וחצי דבר עם יציאתי מחדר הוועדה. בוא נדבר על החקירות האלה. בינואר 2017 אמרתם שאתם בישורת האחרונה, עכשיו אנחנו כבר במרץ, ואנחנו לא רואים את הסוף של החקירות האלה, ומה שכן אנחנו רואים זה אינפלציה של עדי מדינה. כמה עדי מדינה אתה צריך כדי להוכיח שמפניות, סיגריות? אין כמו עד מדינה כדי לייצר הרתעה וכדי להביא תוצאה במקומות שבהם נחקרים לא נוהגים להודות. ולכן הם צריכים אינטרס להודות. כלומר, ככל שמדובר במישהו שהוא בפרונט שלך, לאו דווקא ראש ממשלה, בחקירות שחיתות, הרבה פעמים מישהו עושה עבורך את העבירות ואתה הנהנה העיקרי, אז יש מקום לגייס את אותו אדם כעד מדינה. וזה לא בעייתי שהוא יוצא בלא כלום? קודם כל, אני לא מכיר אף אחד שיצא בלא כלום נגד כל אחד, ובשנים האחרונות יותר ויותר עדי המדינה, יש להם סנקציות, חלק מעדי המדינה הולכים לכלא. אם האיש הזה מגויס כעד מדינה, כעד מדינה, הוא קיבל איזושהי סנקציה? אני לא אתייחס, קודם כל, אני לא מכיר, אגיד באופן כללי, לא מכיר בינתיים אף מדינה שאין מולו סנקציה, ולא אפרט מעבר לכך, כי חקירות מתנהלות, אני לא אפרט. בואו נדבר גם על תיק 1000, באותה שיחת תדרוך שערכתם לכתבים, הכרזתם על יאיר לפיד כעד מפתח, לא חשבתם לבדוק את קשריו עם מילצ'ן? זה נראה שאתם לא מחפשים שם את האמת. אף אחד לא הכריז על יאיר לפיד כעד מפתח. לא? לא, זו פרשנות עיתונאית עצמאית לחלוטין. הוא היה ברשימת הנחקרים, זה הכל. במסגרת זה הוא נתן עדות,
אני בכלל לא חושב שהוא עד מפתח. התיק הזה הוא תיק הרבה יותר מורכב מכדי להכריז על איש כזה או איש אחר עד מפתח. הוא זומן לחקירה באישור היועץ המשפטי לממשלה, כל פעולה פה, באישור היועץ המשפטי לממשלה, והיועץ המשפטי לממשלה גם מאשר מי נחקר כחשוד, מי נחקר בעדות פתוחה, מי שלא עלה חשד נגדו, הוא נחקר בעדות פתוחה, ובסופו של דבר, אף אחד לא הכריז עליו כעד מפתח, אני מאוד התפלאתי שזה נהיה פתאום איזה כותרת, הוא לא עד מפתח בתיק הזה. הוא עד בתיק הזה, הוא לא עד מפתח. טוב, בואו ניגע גם בקצרה בתיק 2000, שם לפי החשד שלכם נרקמה עסקה בין ראש הממשלה לבין נוני מוזס, לפיו יהיה סיקור חיובי בידיעות אחרונות, בתמורה לצמצום תפוצת ישראל היום. ונשאלת השאלה, גם בציבור, איפה תיק חוק ישראל היום? למה זה לא נבדק? משטרת ישראל לא יכולה לקום בבוקר ולהגיד, אני רוצה לבדוק נושא כזה או אחר. היא צריכה לקבל מידע מבוסס עם בשר. Okay. היא צריכה לקבל מידע מבוסס, ללכת איתו ליועץ המשפטי לממשלה, ולקבל אישור, להתחיל בדיקה, ולקבל אישור על כל פעולה שהיא עושה. לי באופן אישי יש תחושה מאוד לא נוחה ממצבור הפרשיות הפנימיות במשטרה. לי כאישה קשה לראות איך אתה... איזה מצבור פרשיות? בואו נדבר ריטמן, יש גייניר, יש כל מיני פרשיות ככה שעוטפות את המשטרה. ולי כאישה קשה לראות אותך, כמפקד המשטרה, מגבה דווקא את המפקד שחשוד בהטרדה מינית, ולא את המתלוננת צדיק, קצינה מוערכת. מאז שאני במשטרה אין אף פרשייה, פרשייה במשטרה. לא שאין חריגות אצל זוטרים כאלה ואחרים. רגע, אתה עדיין מגבה אותו את ריטמן? רק שנייה אחת, אני עונה לך בצורה מסודרת. מדובר באירוע לפני 4.5 שנים, נבדק במח"ש, מח"ש חשבו שיש פה עבירה פלילית, עמדתם לא התקבלה, לא על ידי פרקליט המדינה, לא על ידי היועץ המשפטי לממשלה בזמנו, והיועץ המשפטי לממשלה הביא את זה לפתחי לאחר שהוא קבע שאין עבירה פלילית, לעולם לא אסכים לקחת מישהו, לא משנה מי הוא ובאיזה עבירה, לגלגל אותה תחת גלגלי האוטובוס כדי שכולם ימחאו לי כפיים. ככל שצריך לתת גיבוי, כאשר סימני שאלה האם אירוע היה או לא היה, סימני שאלה להבנתי גדולים מאוד אם היה או לא היה, אני צריך לאזן. Okay. וכמו ששופט צריך לאזן, במקרה הזה נאלצתי להיות שופט. אתה מחכה להכרעה אם הקדנציה שלך תוארך? אתה היית רוצה להמשיך לכהן כמפכ"ל? אני לא ביקשתי את התפקיד הזה, ולכן אני לא אתחנן ל... הערכה או אבקש אותה ממן דהו. אני רואה בתפקידי שליחות, כל עוד שולחים אותי. ואני מאוד מקווה שהקדנציה שלי לא תהיה תחת הכותרת חקירות ראש הממשלה, מפני שלדעתי, מה שעשיתי במשטרת ישראל, בשנתיים ורבע האחרונות, והמהפכות שהצלחנו לחולל במשטרת ישראל, הן הרבה יותר חשובות ומשמעותיות ביחס למה שאני משאיר אחריי, מאשר להתחבא מאחורי איזו הצלחה חקירתית כזאת או אחרת, אם מאן דהוא רואה בהצלחה. כי לצערנו אנחנו לא מצליחים להכניס משהו אחר למדיה, כי מה שמעניין את המדיה והיא תמיד היא עובדה שזה, אם זה פתחת את הרעיון, זה שוב חקירות ראש הממשלה. לצערי, אני חושב שיש הרבה דברים מעניינים שהמשטרה עושה. אנחנו פשוט לא נותנים לנו להביא אותם לציבור באמצעות המדיה. בהחלט, נשמח שגם אתם אולי תדליפו קצת דברים אחרים, אבל בוא נדבר על המהפכות שאתה עושה במשטרה. אם אני הולך לפשיעה, בשנה האחרונה ירידה דרמטית בפשיעה, הכפלנו את הירידה, שזה לא פשוט להגיע לזה, ואנחנו ב-18 לדעתי, כמו שנראית כרגע 18, זה הולך להיות עוד הרבה יותר משמעותי. אתה מבטיח כאן לציבור כולו שבעצם הביטחון האישי יגדל, רמת הפשיעה תרד. והרכוש בוודאי, וכל מי שעקב אחרי מה קרה לארגוני הפשיעה. המומנטום שעכשיו יצרנו מול ארגוני הפשיעה, לא משנה איפה מתמקמים, גם אם מתמקמו בסין, או בתאילנד, או בכל מקום אחר. המומנטום שיצרנו מול ראשי ארגוני הפשיעה, ומה לעשות, מה שהביא את התוצאה, זה עדי מדינה. והיכולת לגייס עדי מדינה. מה שיזכר מן הסתם מהכהונה שלך זה חקירות ראש הממשלה בין היתר. מקווה שלא. אתה רואה מצב שבו לא יוגש נגד ראש הממשלה כתב אישום? היות וזה לא סמכותי, אז אני לא רוצה לעשות ניחושים ואני גם לא רוצה להכניס אף גורם אבל שזה סמכותו. אבל אתה תראה בזה כישלון לפינה. אישי? לא. יהיה כישלון אישי שלי אם מסתבר שמה שאנחנו הצגנו כחקר האמת ברמת העובדות יתברר כלא נכון. זה יהיה כישלון אישי. כי בסוף זה התפקיד המקצועי שלנו. תפקידנו לא להחליט אם יש מוגש כתב אישום כן או לא, ולכן זה לא ענייני. אני רק אומר לך שאני אהיה עצוב מאוד כשמוגש כתב אישום כנגד ראש הממשלה, כאזרח.
וזה לא מצב נעים. אתה חושב שראש הממשלה מושחת? אני, קודם כל, חזקת חפות עומדת לכל אחד, עד שהוא מורשע בדין. ולכן, אני לא קובע מי מושחת ומי לא מושחת. אני צריך לקבוע מה העובדות, מה קרה, ובזה להגיע לחקר האמת ולהניח את זה על שולחן פרקליטות המדינה. מרגע שזה מגיע לפרקליטות, הם סוברנים להחליט האם הם מגישים כתב אישום או לא מגישים כתב אישום, וגם אז, אמנם חזקת החפות קצת מצטמצמת, אבל עדיין היא קיימת עד שיש הרשעה בדין טוב, או אין. טוב, לא ממש ענית לי, אבל ניסיתי עם מפכ"ל המשטרה רוני אלשיך, תודה רבה. חג חירות שמח. יושב ראש הקואליציה דודי אמסלם, שמעת את הדברים של המפכ"ל אלשיך? הוא טוען שבעצם ההדלפות מהחקירות יוצאות מסביבת ראש הממשלה. קודם כל, דנה, אני רוצה באמת לאחל לכם בהצלחה, לדעתי זה יום שמח למדינת ישראל. עכשיו לגבי שאלתך. אחר גם מה שתפס אותי ברעיון, בעיקר המשפט שהוא אמר, אין כמו עד מדינה. זאת אומרת, מצאנו איזה צדיק, חיפשנו אותו כל כך הרבה זמן, אין כמו עד מדינה. הוא בכלל, מבחינתי, עד מדינה זה דבר בזוי. הרי עד מדינה זה פושע, לפעמים הפושע המרכזי. כדי להציל את עצמו, אז מה הוא עושה? הוא גם מלשין על חבריו. גם בחלק מהמקרים גם משקר. אחר אגב, הוא מביא עולם מושגים מהארגון הקודם שהוא היה בו. זה יותר מתאים למשטאפים בעזה. עדי מדינה זה, לפעמים אתה משתמש בו, ואולי יש הכרח להשתמש בו בעבירות קשות, אולי בארגוני פשע, בעבירות רצח, בוודאי, זה לא בסטנדרט. אני לא זוכר אי פעם במדינת ישראל שהיה כזה גל של עדי מדינה. מהבוקר אנחנו מחפשים רק עדי מדינה. דרך אגב, לא חוקרים בכלל, רק מחפשים עדי מדינה. נשמע הגיוני? כן, אבל פעם שהיה עד מדינה, כל המדינה הייתה מזדעזעת. היום, זה חדשות לבקרים, כל בוקר, כל יום, חפשים עדי מדינה. עוד מעט ייצאו במודעה דרושים בעיתון, דרושים עדי מדינה. אבל בוא נדבר גם על ההדלפות. מפכ"ל המשטרה אומר שמתנהל נגדו קמפיין. קמפיין מצד הנחקרים, הוא בעצם מכוון אל סביבת ראש הממשלה, אל משפחתו, אל עורכי הדין. הוא טוען שמתנהל מסע רדיפה כנגד המשטרה. מה זאת אומרת? משטרה זה ארגון ממלכתי במדינת ישראל, זה לא משהו אישי שלו. עכשיו צריך להבין, אם אני שומע את נוסבאום, מזמין את ראש הממשלה לחקירה בטלוויזיה, הוא אומר ביום שלישי הוא יבוא. מה, ראש הממשלה בכלל עוד לא יודע מזה? אז איך אני, או אמנון אברמוביץ' כבר אומר גם על מה יחקרו אותו. חבר'ה, הם חושבים שכולנו מטומטמים גם? עזוב שאתם מדליפים, אבל אתם חושבים גם שאנחנו לא נורמליים? אז בוא, אני מוכן לקבל רק הנחת עבודה אחת שאולי הוא צודק בה, שהדלפות באות מכל מיני כיוונים, בוודאי גם מהמשטרה. אז מה, שם כל הצדיקים וכל השאר הם המדליפים? זה נשמע הגיוני? נשמע סביר? דרך אגב, הבן אדם בחקירה לפעמים עוד לא יוצא, זה כבר בעיתון וברדיו, אז איך הוא הדליף אם אין לו גם עורך דין, עוד לא דיבר עם אף בן אדם? אז עזבו לנו, דרך אגב, את זה אני רואה כדבר הכי חמור במשטר דמוקרטי, בגלל שבנך, תראה, אזרח רגיל, שהוא מגיע למשטרה או לראשיות החוק, הוא אמור לשתף פעולה. מדוע? בגלל שזה החוק. אז יש מין אמנה כזאת, שאני שומר על החוק ואתה שומר על החוק. לא יכול להיות שאני בא לחקירה, חוקרים אותי בגלל שאני צריך לענות, בגלל שאני אזרח טוב, ובסופו של דבר אני מוצא את הכל בעיתון, מכפישים אותך, אתה לא יכול גם להגן על עצמך, אתה לבד, כן. מול מערכת שלמה ועצומה, שלפעמים כוללת מאות חוקרים, מאות עיתונאים, ואתה בסוף, בן אדם בודד. אז בעצם מה אתה אומר? אתה אומר שהמפכ"ל מנהל כאן איזושהי מערכה, רדיפה, הוא בעצם מכוון את הכל בתקשורת? לא יודע מה המפכ"ל, אני לא מתייחס כרגע מה הוא, את שאלת אותו שאלה, אז הוא ענה, אבל בגדול, בוודאי ובוודאי שחלק גדול מאוד מהדלפות הן גם מכוונות על ידי המשטרה, וגם לא מכוונות, וחלקם אנשים שבעצם יש להם יחסים עם כל מיני עיתונאים של תן וכך כזה ברמה של התקשורת, של פרגונים כאלה ואחרים, ואלה היחסים, זאת אומרת זה סובב ומסובב, זאת אומרת יש פה איזה, אני בוודאי בוודאי לא מכיר שום עיתונאי שאני מדבר איתו, אני. אבל כן. בוודאי שיש ביניהם יחסים סיביוזיים, זה כן. מדליף, הוא כותב עליו, זה מפרגן לו. תראי מה קרה למפכ"ל כשהוא נכנס. הוא החליט שהוא בעצם נלחם בהדלפות. מה קרה לו 4 חודשים? עשו אותו עזוי, לא נורמלי, לא מבין משטרה, לא מבין כלום. אחרי 4 חודשים הוא לקח את ליאור חורב. תקציב 800,000 שקל לשנה, ותראי כן. מה קרה. כן, הראל, אני רוצה לשאול אותך, בעצם שמעת את הדברים של המפכ"ל, הוא בעצם שינה מנגינה מאז הרעיון הקודם שלו בתוכנית עובדה. אני רוצה לדבר על כמה דברים מאוד בסיסיים, ועובדות ולא תחושות, מכבד מאוד את המפכ"ל ואת משטרת ישראל. הסיפור על החוקרים לא יכול להפוך ביום אחד מסיפור ווטרגייט לסיפור טלטאביז, שכאילו רצינו להרתיע וכולי. הסיפור הזה הוא חמור מאוד. אם ראש הממשלה הפעיל חוקרים פרטיים נגד חוקרי משטרה,
אנא חיכרו וביטקו ואומרו מה היה, אם לא, כל חקירת ראש הממשלה מזוהמת, עוד מחקירת ריטמן במחש על העבירות שהוא נחקר עליהם, ועד הימים האחרונים. עכשיו עוד כמה נקודות ששמתי לב ברעיון של המפכ"ל. הוא מדבר על יאיר לפיד, הוא אומר יאיר לפיד אינו עד מפתח. אדוני המפכ"ל, מי שקבע שיאיר לפיד הוא עד מפתח היא דוברת המשטרה, כך היא תדרכה את הכתבים. עכשיו מעבר לזה, גם אם היא לא עד מפתח, אני תוהה למה עיתונאים הצליחו לברר במשרד האוצר פרטים ששוטרים לא ידעו לגלות, למשל שהיו שתי פגישות עם מילצ'ן, שזה לא היה הסכם ניגוד עניינים, והם מעלים שאלות קשות לגבי כל כתב ההמלצות. הרי אתה הולך וממליץ על העמדה לדין את ראש הממשלה בחשד לשוחד לא פחות, אז אתה לא מצפה שחוקרי המשטרה לפחות ידברו נניח עם היועמה של משרד האוצר כדי לברר מה היה בסיפור עם מילצ'ן? דבר נוסף, תיק 2000, המפכ"ל אומר פה ברעיון איתך וגם ברעיון למקור ראשון שתיק 2000, סיפור ישראל היום לא נחקר כי אין בשר ואין תלונה רשמית, ועל זה צריך לומר תלונה רשמית הוגשה בנובמבר, בשר יש החלטה טרומית של הכנסת לקיים את חוק ישראל היום ואין סוף, כולל גם צריך לומר דברי יועצו המיוחד של המפכ"ל ליאור חורב ברעיון אליי בגלי צה"ל, שבו הוא סיפר על תיאום בין המחנץ ליש עתיד, בדיווח ידיעות בזמן הבחירות, שזה עבירה על תואר הבחירות. חברים, הדברים נאמרו, והדבר הכי חמור, כן. לדעתי שרת המשפטים, שאמרה לפני שבועיים בכנס מקור ראשון, אמרה בריש גלי, אמרה בהחלט. חוק ישראל היום נחקק בגלל שעיתון ישראל היום מתאמר בנו. כן. אז רבותיי, חייבים לחקור את הסיפור הדברים הזה. הדברים האלה ברורים, וחבר הכנסת אמסלם, אני רוצה לשאול אותך גם כמה שאלות בנושא הפוליטי, השם שלך מוזכר במרוץ לראשות עיריית ירושלים, אתה מתכוון להתמודד? תראי, קודם כל ירושלים יקרה לי מאוד, אני עבדתי בעירייה למעלה מ-20 שנה, בכלל ירושלים מבחינתי זה טבורו של עולם, אני כרגע יושב ראש הקואליציה, אני חושב שבכלל סוגיית ירושלים היא סוגיה ליכודית צריכה להיות, ובסופו של דבר הליכוד יצטרך לקבל את ההחלטות ברמה המפלגתית, מי ירוץ, איך ירוץ וכולי, זה... כלומר, אתה אומר שאם ראש הממשלה יפנה אליך, אתה תקבל עליך את בקשתו ותרוץ. אני אומר, כבר שנתיים אני לא פוסל את האופציה, היא על שולחן, אני לא בטוח שאני בסופו של דבר ירוץ, אבל בוודאי שהיא קיימת, ובואו נראה, לאן יזרימו הדברים. אוקיי, חבר הכנסת דודי אמסלם, יושב ראש הקואליציה, תודה רבה לך. בבקשה. אחרי מופע השנאה נגד ישראל בסוף השבוע במועצת זכויות האדם של האום, שם העבירו 5 החלטות אנטי-ישראליות, גוברות הקריאות לישראל ולארצות הברית לפרוש מהארגון. כתבתנו טל איינריך בניו יורק מדווחת. ערב טוב דנה, ארצות הברית לא רק שמגנה את ההטייה במועצת זכויות האדם של האום בז'נבה נגד ישראל, אלא גם מאיימת באופן תקיף לפרוש מהמועצה. שגרירת ארצות הברית באום ניקי היילי פרסמה מילים קשות מאוד כנגד ההחלטות שהתקבלו במהלך סוף השבוע. היילי אומרת, כשמועצת זכויות האדם נוהגת בישראל גרוע יותר מצפון קוריאה, איראן וסוריה, המועצה עצמה מטופשת ולא ראויה לשמה. פעולותיה היום מוכיחות שלארגון אין את האמינות הנחוצה כדי להיות נציג אמיתי של זכויות אדם. וניקי אלי גם מדגישה שלארצות הברית אין סבלנות בלתי נגמרת בנושא, כלומר בעבר ארצות הברית כבר הזהירה שהיא עשויה לפרוש ממועצת זכויות האדם, ואנחנו יודעים שניקי הילי נוהגת לעמוד מאחורי האיומים שלה, ראינו את זה במקרה של הקיצוץ בתקציבים שארצות הברית מעבירה לאום, או בתקציבים שארצות הברית מעבירה לאונרה. והיום אנחנו רואים גם קולות דומים בקרב דיפלומטים, למשל בבריטניה. אמנם בריטניה היא הצביעה רק כנגד 2 מתוך 5 ההחלטות שהתקבלו במועצה בסוף השבוע, אבל דיפלומטים בריטים אומרים, אנחנו גינינו את המועצה בעבר בנושא, והנה מעט מאוד השתנה. עד כאן מארצות הברית. תודה רבה, טל. הצטרפו אליי הפרשנים שלנו, עורך הדין ציון אמיר, גלי דיסטל, ערב טוב לשניכם. שמענו את הדיווח באום, והאום ממשיך בה, נקרא לזה, מסורת האנטי-ישראלית שלו, גם הסוף שבוע. טוב, זה לא חדש למען האמת. אנחנו רואים את התגובות של השפויים, אנשים מהסוג של ניקי אלי, ועכשיו בטח ג'ון בולטון שהצטרף לקולות השפויים, שאומרים את מה שצריך להגיד על הגוף הזה. אולי הגיע הזמן באמת להפסיק להגיד, פשוט להתרחק ממנו. לא בטוח שזה מה שצריך אולי לעשות, אבל אולי צריך להתרחק מהגוף הזה שהוא פוליטי לחלוטין, שהוא מלא מרמה, מלא הונאה, מלא גזענות, מלא אנטישמיות, מלא מכל הבא ליד ששם את ישראל בשורה אחת, יחד עם מדינות איומות ונוראיות כמו איראן או כמו צפון
קוריאה ואחרים. פשוט כן, ביזיון וחרפה. ואולי גלית גם ישראל צריכה לעשות איזשהו מעשה דיפלומטי ולנסות למשוך את התמיכה של המאום. לגמרי. אני חושב שאם את רוצה שאני אמר, אני מאמרת שארצות הברית תעשה את זה ראשונה לפני ישראל, אבל אני רוצה להמשיך את הקו של ציון כאן. הוא הופך לקוריוז, הגוף הזה הופך לקוריוז, זאת אומרת, התגובה של ניקי היילי היא באמת התגובה הכי טובה שיכולה הייתה להיות, זאת פשוט טיפשות, זה סיליסנס. אם את רוצה דימוי, זה פשוט כדור של בלון פורח שמתרומם מקרקע המציאות, עיוור לחלוטין לעוולות, באמת, אנחנו חוטפים הרבה יותר מאיראן, מסוריה, מקוריאה, מצפון קוריאה, זה כבר מתחיל להיות מגוחך, זה מתחיל להיות קוריוז, ואני חושבת שהעולם היום הוא לא אותו עולם שהיה, אפילו לא לפני 5 שנים, פוסט הברקסיט באירופה, בעידן טראמפ וניקי היילי ובולטון, זה כבר, זה באמת הופך לבדיחה שלא לא, לא צריך להתרגש ממנה כבר יותר מדי. לצערי זו בטח לא הפעם האחרונה, בואו נמשיך. חיל האוויר הודיע השבוע כי הטיל החדש מתוצרת רפאל ברד קל סיים את קליטתו המבצעית, והחל מהשבוע יהפוך לכלי נשק נוסף בארגז הכלים של החיל. הטיל שבראשו מורכבת מצלמה יפעל באופן אוטונומי, וברפאל מבטיחים רמת דיוק מהטובה בעולם. כתבנו הצבאי נועם אמיר מדווח. אחרי חודשים של התאמות וניסויים, בחיל האוויר הודיעו לאחרונה כי טילי הברד קל, הספייס 1000 מתוצרת רפאל, סיימו את הקליטה שלהם בטייסות, והחל מהשבוע הפכתי למבצעי. חברת רפאל עמלו שנים על פיתוח הטיל המדויק המושלם בעל יכולת פגיעה ברמה מדויקת ובין הטובים בעולם. ברד קל, או ספייס 1000 בשמו הלועזי, נכנס לאחרונה לשימוש מבצעי בחיל האוויר ומשקלו כ-500 קילוגרם. ייחוד המערכת הוא ביכולת אוטונומית לנווט ולהתביית על המטרה ללא תלות ב-GPS, וזאת באמצעות ראש ביות אלקטרו-אופטי בעל אלגוריתם מתמטי חדשני המשווה את תמונת המטרה למה שהוא רואה בזמן אמת. הברד קל, טיל מדויק מונחה אופטי בעל יכולות אוטונומיות, הטיל משוגר ממטוס קרב וממרחק רב, דבר המקנה למטוסים עליונות אווירית ומינימום סיכון בהפלה. הוא יודע לפגוע במטרה ברמה מדויקת בזכות יכולת הצילום שמורכבת בקצה הטיל. בזכות יכולות אלו, יכול הטייס לשגר ראש נפץ עוצמתי ולחדור ברמת דיוק לכל מטרה. הטיל יודע להתמודד עם זוויות שונות, לנתח תמונות בזמן המעוף, לתקן סטיות ולהתמודד עם נתונים טופוגרפיים משתנים כדי ליצור משימה לכל מטרה. הטייס מקצה משימה לטיל, משחרר אותו, והטיל יודע לבצע אותה על פי נתונים שמוזנים אליו לפני, בזמן ועד שניות לפני הפגיעה, והכל בצורה אוטונומית. בזכות המערכת מסוגלים טייסינו לתקוף בו זמנית מטרות רבות, כאשר הם עצמם נשארים הרחק מחוץ לאיום האויב. כדי להבין את היכולת, נגדיר משימה לטייס קרב. חיסול יעד במבנה בעומק שטח אויב. היעד נמצא בקומה השלישית מתוך בניין מגורים גבוה. מטוס הקרב יכול לעמוד למשל מעל שמי ישראל, להגדיר את המטרה לטיל הברד קל ולשגר אותו. בדרך יוזן הטיל בנתונים נוספים כאלו שמשתנים, וידע באופן אוטונומי מוחלט להיכנס לתוך החלון בבניין ולפגוע במטרה. הטיל כבר נוסע בחיל האוויר הישראלי בהצלחה. הוא יכול להיות משוגר מכמה מטוסי קרב, יש לו כנפיים נפרדות המגדילות במידה ניכרת את הטווח שלו, ובכך גם מאפשרות את החיבור שלו למטוסים קלים. הוא יודע לפעול ביום, בלילה, ובתנאי מזג אוויר קשים מאוד, וחשוב מכך, מרגע שיגורו הוא יודע להתמודד עם שגיאות ניווט וטעויות במיקום היעד, לתקן עצמו שוב, באופן אוטונומי, ולספק פגיעה מדויקת במטרה המותאמת לאתגרים של חיל האוויר. ברד קל נכנס לשירות מבצעי בחיל האוויר. העולם עוקבים מקרוב וממתינים לראות איך הטיל החדש ממשפחת טילים מכובדת מתוצרת רפאל יבצע את המשימות באחד האזורים המורכבים בעולם המזרח התיכון, ויש להניח שהברד קל יהפוך עד מהרה ללהיט בקרב חילות אוויר נוספים בעולם. מרשים. ועכשיו אל התנאים הבלתי נתפסים של המחבלים בכלא. כתבנו לירן לוי, אתה שוחחת עם סוהרים שראו את זה מקרוב. כן, שוחחתי עם שני סוהרים שעבדו בשירות בתי הסוהר, ככה לקבל קצת יותר מידע על מה קורה בפנים ולאיזה תנאים זוכים האסירים הביטחוניים, המחבלים. צריך לומר שגם אני הופתעתי מהדברים ששמעתי. בואי נשמע קודם כל מה הם מספרים על התנאים הבהחלט מפליגים של המחבלים בבתי הכלא בישראל. הנה. ארוחות.
הרוחות מחנקות, אתה רואה את העופות, אתה רואה את הפול, אתה רואה באמת כמויות מפגרות של אוכל שמקבלים, אם זה מסעיות של בשר שנכנסות כיד המלך, איזה טלוויזיה עם איזה אלף ערוצי לוויין, האוכל שהם מקבלים שבת זה רק תוספת למה שיש להם הרבה, יש להם מחסן בתוך האגב שהם מנהלים אותו, וקנטינה, שבקנטינה יש כל טוב, זה כמו סופר אחד גדול, שם יש בשר, יש מתקים, יש קולה, יש הכל. מטורף. דברים שאני יכול לומר לך באופן חד משמעי, אסירים פליליים בוודאי ובוודאי שלא מקבלים, כל אסיר פלילי, אם יש לו קנטינה הוא צריך להסתדר בעצמו, הם מצליחים להשיג את כל הדברים האלה לבד, וניסיתי להבין מאיפה הדבר הזה נובע, ומי למעשה מנהל את שגרת היום יום בכלא, בואי תשמעי מה הם מספרים. הנה. הרבה מאוד מהפעילויות של שבס, מהפעילויות היו בעצם מתואמות עם האסירים, באופן מאוד מדוקדק, מהפעילויות הכי פשוטות של תפעול כלא, ובאמת, גם תנאי הנישה תמיד היו עם תיאום, הכל היה עם תיאום, לא הייתה באמת אווירה של שלטון. אני זוכר בעצמי ש... אני עושה להם החשמל תמיד, ואני פעם אחת אמרתי, תשמעו, זהו, אני סוגר, אני לא מטפל לכם בחשמל, כי זה כבר מוגזם, כי הוא נופל בגלל האילתורים שלהם, ואיזה חתם פקד שלי שעובר את המילה מול הפנים, ונסה לחייב אותי להרים את החשמל. אין לך פיקוח על שום דבר שקורה. ועכשיו כל דבר הכי קטן שקורה, הם אומרים לך, אוקיי, תקרא לקיימה, תקרא לפקד בצורה. כן, הנה הדברים באמת, כן. שיחה בלתי תיאמן, ומשירות בתי הסוהר מוסרים בתגובה, התיאורים אינם קשורים למציאות. כן, אנחנו נחשפים כאן לעולמם של המחבלים בכלא, עולם מלא בפינוקים, ככה נראית ההרתעה שלנו. מפעל השוקולד של ווילי וונקה, אם אתה ילד אוסטרי שמן, אז זה בדיוק, תשמעי, יש גם צד שני למטבע הזה, והצד השני זה שהמשפחות גם מקבלות הרבה מאוד כסף, זאת אומרת, זה עסק כלכלי נורא נורא משתלם. שגרת היום שלך, כמו שאנחנו רואים, עם מלון בין 3-4-5 כוכבים כזה, עם ערוצי לוויין ואיזה כבש בחצר. ואיזה כפס בחצר שאתה שוחט, והמשפחה שלך מקבלת תקציב של הרבה מאוד דולרים, אלפי דולרים לפעמים, מדי חודש. להפוך למחבל רוצח זה עסק כלכלי משתלם ורווחי. זה דבר שמדינת ישראל צריכה להבין, הן במישור המשפטי, והן במישור הצבאי, והן במישור המעשי, ולהתחיל לתקן עד שלא יתוקן. ציון, ככה נראית ההרתעה הישראלית, ככה אנחנו בעצם מרתיעים אותה מלבצע פיגועים? באמצעות פינוקים בכלא? לא, זאת שאלה אחרת. אז צריך לדאוג שתהיה הרתעה ושלא יהיו פיגועים, לא בתוך הכלא, לא מחוץ לכלא, לא נגד ישראלים, לא בשום מקום. צריך להקפיד על זה, אבל אם אני רוצה להעיר איזה שתי הערות, א', אני לא מבין למה הסוהר הזה לא מדבר באופן גלוי, מה המניע? אף אחד לא, הוא לא מאוים באיזשהו אופן. חושש. אין לו ממה לחשוש לדעתי, מה הוא כבר אמר ששם, אבל אני רוצה לומר משהו, אני מכיר את אוכלוסיית האסירים מעיסוק של הרבה מאוד שנים. אני קודם כל חושב שאסירים כאסירים, הייתי שמח שיהיו תנאים אנושיים וטובים. אם מקבלים אוכל יותר או פחות, זה לא מפריע לי. זה לא העניין. יותר מפריע לי אם מדובר שם על תאום של מדיניות וניהול הכלא. יותר מטריד אותי אם יש גם אמצעי הנישה שהם מתואמים בין הנהלת הכלא לבין האוכלוסייה הזאת של אסירים שהיא... כן, ומה האינטרס שגורם לשב"ס דווקא לגרום? אבל זה לא עניין של שב"ס, גם אם זה קורה, זה לא עניין של שב"ס, זה עניין של מדיניות מעל. ככל שאנחנו מדברים על העניין הזה, אני בעד שיהיו זכויות לאסירים כמה שיותר, אני לא רואה בזה פינוקים, צריך לשמור. יחד עם זאת, אם מדובר במחבלים שבגלל מדיניות כזאת יכולים להמשיך לפעול ולקבל טלפונים על ידי שליחים שלהם, חברי כנסת או עורכי דין או כאלה דברים, זה דבר שצריך לטפל בו ביד קשה. ברור, אגב, ציון, גם המערכת המשפטית עושה הבחנה בין אסירים ביטחוניים לאסירים פליליים. ברור, לירן לוי, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרצרה, ומיד אחריה נביא את סיפורו של מרדכי, שנולד כפלסטיני, התחנך במוסדות ההסתה של אונרה, ואז גילה שהוא יהודי. וגם אביב הגיע, פסח בא, איזה שבוע מחכה לנו לקראת הסדר, מיד התחזית. פרסומות קצרות, כבר חוזרים.
בשבוע שבו מוסדות האום שוב מקבלים החלטות מקוממות נגד ישראל, אנחנו חושפים הערב את סיפורו המדהים של מרדכי, שנולד כפלסטיני. למד במוסדות החינוך המסיתים של אונרה, ורק בגיל 26 גילה שהוא בכלל יהודי. כעת הוא יוצא ממאבק בינלאומי נגד אונרה. כתבנו אלירן טל פגש אותו. Born and raised in Kuwait, lived there for 13 years and afterwards 4 years in Jordan. Believe it or not, I went to Syria for a little bit to university and then Canada. I went to school in Canada and never wanted to look back at the Middle East. סיפור חייו של מרדכי הוא לא פחות ממדהים. הוא נולד בכלל כפליט פלסטיני שאביו עזב את ישראל עם הקמת המדינה. My father was born in 1945 in Beit She'an. His family left in 48. The Arab armies, my dad would say, told us to leave so they could go and kill the Jews and kick their ass, excuse my language, and then you could go back in and take all the property of the Jewish people and collect it, like, you know. And then they came out, and you know the rest of the history. They were stuck in Jordan, put in refugee camps. My dad suffered from this, he never forgot. He was 3.5 years old. הוא נולד וגדל במוסדות החינוך הפלסטינים, במחנות פליטים. שם הוא למד בעיקר שיהודים צריך לשנוא. We learned other things. Jews are pigs and monkeys and animals, and I want to kill you, and they're just planning to kill Palestinians every day. And as I mentioned inside, in math class, when there's conflict in here, our teacher in Kuwait will walk in and say, hey, listen, I'm going to ask you a different question today. What if one bomb could kill 5 Jews? How many Jews could you kill with 7 bombs? רק בגיל 26, בעקבות מפגש מקרי עם רב מחבד באוניברסיטה שבה למד בקנדה, הוא גילה ששורשיו הם בכלל יהודים. At the last year of my school, I bumped into a gentleman who was wearing a kippah, and I told him, hey, listen, I learned a lot of bad things about Jews. I don't hate Jews 100% because my grandmother was Jewish. This guy was from Chabad, I did not know. So he goes, your grandma's Jewish, have a seat. Sat down, we started talking, and he goes, by Muslim law, you're a Muslim. I'm like, yes, yes. And he goes, by Jewish law, you're a Jew. I'm like, what are you talking about? So he explained that if your mom is Jewish, your grandma's Jewish, your mom's Jewish, and you're Jewish, your whole family. And I'm like, I thought this guy is crazy or a liar. And I lived all my life, like, hating me, hating Jewish. Hating, like, looking at myself right now as an enemy. ואז החל השינוי הגדול בחייו. מונטסר שינה את שמו למרדכי יוסף, עשה עלייה, חזר בתשובה והפך מאויב לאוהב. כעת הוא יוצא נגד אונרה שמנציחה לדבריו את מוסד הפליטות ותחת חסותה מעודדת הרשות הפלסטינית הסתה נגד ישראל. $1.2 billion being given to this organization called UNRWA. That I, my parents, we are not poor. We're not millionaires, but we're not poor. And other people are famous Hollywood actresses and models like Gigi Hadid and her family. And they get money. They get, okay, not, we don't get the money directly. The money goes to the PA, goes to Yamach Shmuel Arafat, goes to Abu Mazen. How do you think Abu Mazen builds all these houses and buys a private plane? There's a system. How do you think $400 million goes to pay מחבלים that stab people in the street and blow up and kill Jews? This is an incentive. You kill Jews, you get money. You work hard, you don't find anything. They don't build a single hospital in the West Bank. None of that stuff. It's a shame, and this is a time for this to stop. בשבוע שעבר הוא סיפר את סיפורו בכנסת בפני עשרות שגרירים ממדינות שונות שנותרו פעורי פה מהפליט הפלסטיני שמספר ממקור ראשון על המפלצת האנטישמית שממומנת מכספי מדינות המערב ונקראת אונרה. עכשיו אנחנו חוזרים אל כמה מהכותרות שפרסמנו כאן הערב. יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת דודי אמסלם, אמר כי הוא שוקל לרוץ לראשות עיריית ירושלים. הנה. אתה אומר שאם ראש הממשלה יפנה אליך, אתה תקבל עליך את בקשתו ותרוץ. אני אומר, כבר שנתיים אני לא פוסל את האופציה, היא על שולחן, אני לא בטוח שאני בסופו של דבר ירוץ, אבל בוודאי שהיא קיימת, ובואו נראה מה, לאן יזרימו הדברים. מפכ"ל המשטרה אומר כי ההדלפות מחדרי החקירות מגיעות מהנחקרים. ראיתם את הראיון עם רב ניצב רוני אלשך? לדעתכם, הוא עושה טעות שהוא מתראיין? תלוי... איפה? בדיוק, תלוי, אתם שואלים. אני חושב שאחרי הרעיון איתך, כנראה שזה הרעיון האחרון שהוא יעשה איתך, הוצגו לו שאלות לא פשוטות, שאלות קשות אפילו. הרבה פחות מפנק ממה שהיה אצל אילנה דיין. כן, אבל לא עושה רושם שהוא מפנים חלק מהנושאים האלה. כן, אבל הוא גם מעלה טענות מאוד קשות. הוא טוען שיש נגד המשטרה, נגדו קמפיין שלם. אני רוצה להוסיף עוד דבר אחד, כשהוא דיבר על הקצינה צדיק, כי אני כמוך דנה, כאישה, מה שהכי מטריד אותי,
ראש ממשלה זה דבר חשוב, ואני מאוד מעריכה את ראש הממשלה, ואני כן מאלה שחושבים שנעשה פה מסע צייד נגדו, אבל קודם כל כאישה, ולכל חברותיי אנשים בארץ, יש פה קצינה מוערכת, כשהוא מנסה לגמד את טענתה, הוא לא מזכיר שבגץ עמד מאחוריה. הוא לא מזכיר שבגץ עמד מאחוריה, וזה דבר חשוב מאוד, כשבגץ עומד ואומר למפכ"ל משטרה, כן. אתה לא יכול להשאיר את החשוד בתפקידו, והוא מתעלם מזה, זה אומר הכל מבחינתי, שהוא מוטה, שיש פה מסע, שזה קרב וקדוחנים של מפכ"ל שמציב את עצמו מול ראש ממשלה, ושום דבר פה לא קרוב אפילו כן, לחקר אנחנו האמת. אנחנו רוצים להמשיך לעסוק בכותרות שהבאנו כאן הערב, כתבנו הצבאי נועם אמיר, נחזור אליך בגבול הרצועה, שם צהל נערך להסלמה. אכן דנה, אנחנו פרסמנו הערב לראשונה שכחלק מהערכות של צהל לקראת יום שישי הקרוב, יום האדמה וצעדת השיבה, צהל מקפיץ לכאן גדודים, גם המשטרה, גם אגב, הצטרפו לסייע כאן בתגבור הכוחות. כמו שאמרנו בפרסום הראשון שלנו, צהל יציב עשרות צלפים במטרה להדוף את הפורעים. גורם צבאי אומר לנו מוקדם יותר הערב, אם הם ימשיכו להתגרות בנו, אנחנו נחריף את התגובות שלנו. נזכיר, הלילה אחרי אותה חדירה, צהל תוקף עמדת חמאס ברצועת עזה ומשמיד אותה הכליל. כרגע לפחות אפשר לומר, השקט כאן מתוח. כן, תודה נועם, אנחנו רוצים לעדכן באסון בבאר שבע, 5 פצועים משריפה שפרצה בבניין בין 8 קומות, 2 ילדים בני 3 ו-4 פצועים פצעים אנושים, ילדה אחת קפצה וניצלה, כך זה נראה בשטח. תקפצי, יופי, נחול הכפיים. מה תושא? יפה, כל הכבוד, חכמה ילדה. תקפצי. תקפצי! אסון קשה בבאר שבע, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה ואחריה אביב הגיע, פסח בא, איזה שבוע מחכה לנו לקראת הסדר מיד התחזית, פרסומות כבר חוזרים. חזרנו, אנחנו מתקרבים אל סדר פסח, ערב טוב סיגל גפני. ערב טוב דנה. אז מיד נדבר על מזג האוויר, מיד אחרי החסות. תחזית מזג האוויר משודרת בחסות. מה מחכה לנו השבוע? טוב, המזג האוויר השרבי חוזר אלינו מחר, עלייה ניכרת של הטמפרטורות, ירידה באחוזי הלחות בשעות הבוקר, אפילו יכולות להיות רוחות חזקות באזור הרי הצפון. אז מחר יום חם מהרגיל עד שרבי בכל הארץ, טמפרטורות באזור ה-30 מעלות, אבל בהמשך אנחנו ממשיכים עדיין עם טמפרטורות גבוהות, אנחנו יכולים לראות בתשקיף יום שלישי, מדובר על יום גם עם טמפרטורות גבוהות, אבל עם יותר עננים בשמיים, עדיין ממשיך להיות חם מהרגיל. יום רביעי נרגיש כבר ירידה קלה בטמפרטורות, אבל עדיין טמפרטורות גבוהות. יום חמישי כבר נרגיש שינוי של ממש, ירידה ניכרת בטמפרטורות, ירידה של כ-10 מעלות, אפשר לומר, הרבה עננים בשמיים, יכול גם לטפטף טפטופים אפילו בכל רחבי הארץ, גשם קל עד טפטופים. כן, מזג אוויר הפכפך מצפה לנו, גם יום שישי ערב החג, יש סיכוי כרגע לטפטופים, גשם קל, משהו לפחות בשעות הראשונות ככה של היום, עדיין מוקדם לומר, כי זו עונת מעבר, הכל מאוד הפכפך. אבל מחר שרבי, בהמשך הרבה מאוד שינויים, ערב החג, לפחות לפני ערב החג, ככל הנראה נראה ככה קצת גשם בשמיים, ואנחנו התגעגענו אליו, לפחות אני. כן, הנה החסות ונמשיך. תחזית מזג האוויר משודרת בחסות. כן, אז זו הייתה המהדורה הראשונה שלנו של חדשות ערוץ 20, מילות סיכום, ציון. יפה מאוד, מרגש מאוד, אני באופן אישי מאוד שמח, הייתה לי התנסות נהדרת פה, אבל להיות בין החלוצים שמגיעים למהדורה הראשונה, אז יהיה בהצלחה, ואני בטוח שהרבה מאוד נהנו בציבור, פחות מאיתנו הפרשנים אולי, אבל יותר מהמהדורה עצמה, וזה מה שחשוב בסופו של דבר. גלית? אני אחניק את צהלול הקולולו שלי. למה? שחררי אותו. סתם. יפה. אני רוצה, אני אגיד לך כן, אבל אני חושבת שזה פשוט לקחת סלע ולפרוץ תקרה של פלדה
שהפיינה את התקשורת הישראלית יותר מדי שנים. הגיע הזמן לתמונה מאוזנת יותר, הגיע הזמן שהאדם הסביר שיושב בבית יראה חדשות מאוזנות יותר, שיראה גם את הצד השני. אני חושב שזה באמת רגע היסטורי, ואני מרגישה שלכבוד הוא לי לשבת פה, ואת היית ערב כוכבת רוק, דנה. תודה רבה לכם, תודה ציון, תודה גלית. עד כאן המהדורה הראשונה של חדשות ערוץ 20. תודה שצפיתם בנו, כאמור, נהיה כאן בכל ערב בשעה 8. מיד אחרינו, כולם ב-20 עם בועז גולן. שלום בועז. שלום.